שלום וברכה, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לשיחה השבועית שלנו בעניינים שעל סדר היום, אבל גם באיזשהו מבט מלמעלה, ברומו של עולם, בלנסות להבין תהליכים, רעיונות, עניינים שמשפיעים ומחוללים כל מיני עניינים כאן בעולם שלנו. היום נדבר על שאלה שמעסיקה אותי מאוד בשנים האחרונות, והיא השאלה, מה עשו לנו הפלאפונים? שאלה שעסקו בה כבר חוקרים רבים והוגים רבים ומחנכים רבים וכל מיני היבטים שונים ומשונים של המהפכה הסלולרית ובמיוחד של הסמארטפונים שבאמת השפיעו השפעה מאוד גדולה על העולם שלנו, ואני מבקש לטעון שיש כמה השפעות שאני חושב שלא דובר בהן מספיק. אבל לפני הכל חשוב להקדים ולומר, הפרספקטיבה שלנו על דיונים מהסוג הזה היא תמיד קצת מצומצמת. כי יש לי הרושם שהרבה מהדורות לאורך ההיסטוריה בטוחים שהשינוי שקרה בדור שלהם הוא שינוי חסר תקדים שאין כדוגמתו, שיהפוך את העולם מקצה לקצה. היום עוסקים הרבה בשאלה של איך ה-AI ישנה את העולם, ואין ספק שהוא ישנה, אבל להגיד שזה דבר שלא היה כמותו, האם מהפכת הדפוס לא הייתה גדולה לפחות באותו סדר גודל, או מהפכת האינטרנט, או כל מיני היבטים אחרים של המהפכה התעשייתית, ביום שבני אדם כבר לא היו צריכים ללכת לבאר לשתות מים, או שיכלו להתחבר לשקע החשמל אצלם בבית. כל תחנה כזו, כל שינוי קטן וגדול שמתרחש באנושות, באמת משנה את פני התרבות, ואין לי את הידע והפרספקטיבה כדי להשוות מהפכה אחת למהפכה אחרת, וזה גם לא מה שאני מבקש לעשות. בהקשר של הפלאפונים ובמיוחד של הסמארטפונים, דובר הרבה מאוד בשנים האחרונות, בעיקר בהקשרים חינוכיים, על ההשפעה שיש לזה על קשב, וההשפעה שיש לזה על מערכות יחסים, וההשפעה שיש לזה על צריכת פורנוגרפיה, וההשפעה שיש לפלאפונים ולסמארטפונים. הרבה הורים מוטרדים מזה, הילדים כל הזמן בפלאפון, אנחנו לא יודעים לאיזה תכנים הם נחשפים, הטרדות כאלה ואחרות. כל הנושאים האלה חשובים ויפים וטובים. אני פגשתי הרבה הורים שביקשו לרכוש כלים כדי לסייע לילדים שלהם, למשל, לא להיחשף לתכנים בעייתיים בפלאפונים, בין אם זה תכנים מיניים, בין אם זה תכנים אלימים, ואז יש כל מיני אמצעי סינון חיצוניים, או אמצעי בקרה הוריים, או ללמד כל מיני היבטים של שליטה עצמית. כל הנושאים האלה יפים וחשובים. אני רוצה לטעון שתי טענות מרכזיות אחרות. ככל שאני עוסק יותר בתחומים של חינוך עם בני נוער, עם צעירים, וככל שאני מנסה להשוות את העולם שאני גדלתי בו, חסר הפלאפונים, לעולם שבו גדלים ילדינו ושגדלים התלמידים שלי, שכבר נולדו לעולם שהוא לאחר המהפכה הסלולרית. אני מזהה שני עניינים, או אולי שלושה, שבהם העולם השתנה מקצה לקצה. שינויים שהשפיעו השפעה דרמטית על מבנה והתפתחות הנפש האנושית. כישורי החיים שלה, ההתנהלות שלה בעולם, ואנחנו בתור הורים, בתור מחנכים וגם בתור פרטים, צריכים לשאול את עצמנו איך רוכשים את אותן מיומנויות שעלולות ללכת לאיבוד בעולם סלולרי. ואני מבקש לדבר על שלושה עניינים, אבל הראשון, בכדי להבין אותו, אני מבקש להפליג אל אחד מגדולי הפסיכולוגיה של הדור האחרון, הדור הקודם, הלא הוא דונלד וויניקוט, אחד מאבות הפסיכולוגיה ההתפתחותית. דונלד וויניקוט, בניגוד להרבה מקודמיו, מהפסיכואנליטיקאים של הדור של פרויד, ביקש לעסוק בשאלה מהי בריאות נפשית, ואיך היא נוצרת, ואיך היא מתהווה, ואיך היא מתפתחת. הוא שאל את עצמו לא רק
איך אני מסביר את המחלות, את הדיכאון, את החרדה, את הנוירוזות, את הפסיכוזות, אלא גם את התקינות והבריאות של הנפש המאוזנת, השלמה, השלווה. וויניקוט טען את הטענה הבאה. לכל אחד ואחת מאיתנו יש שני סוגי אני. הוא קרא להם העצמי האמיתי והעצמי הכוזב. העצמי האמיתי הוא מקום משכנם של הרגשות, התחושות, היצרים, התשוקות, האותנטיות, הספונטניות, החלק הכי אמיתי של מי שאני, עם כל הרגשות והיצרים. העצמי הכוזב, אולי כוזב זה שם לא מוצלח, אולי נכון היה יותר לומר ברוח ספר תהילים, כל האדם כוזב. כוזב זה לא שקר, אבל אפשר לקרוא לזה מלאכותי. זה העצמי החיצוני, זה האופן שבו אני מתנהל בעולם, זה האופן שבו אני מושפע ממוסכמות, מכללים, מאיך שהעולם שסביבי פועל. אני אנסה להדגים את זה בדוגמה פשוטה. אני אוהב את אשתי. זה העצמי האמיתי. זה רגש כן, ספונטני, אותנטי, ממעווה הנשמה שלי. אני קונה פרחים לאשתי, זה העצמי הכוזב. אין לי יצרים או תשוקות לקנות פרחים. אבל בתרבות שבה אני חי, מבטאים את האהבה, את הרגש הספונטני, האותנטי, הפנימי הזה, על ידי פרחים. יש מקומות שמבטאים אהבה ביהלומים, יש מקומות שבהם מבטאים אהבה ב100 אורלות פלישתים, ויש מקומות שבהם מבטאים אהבה בזר פרחים לשבת. העצמי האמיתי מחפש את צורת הביטוי החיצונית, האולי קצת מלאכותית, שהיא נקרא לה העצמי הכוזב. לתינוקות, אומר וויניקוט, אין עצמי כוזב. אין שום יכולת לבסט או להחזיק פער בין החוויה הפנימית שלהם להתנהלות החיצונית שלהם. ולכן הם רעבים, הם צועקים, הם עייפים, הם נרדמים. אין להם את היכולת להגיד, אני רעב, אבל אני לא אוכל. אני עייף, אבל אני ישן בעוד שעה. כל הורה שניסה פעם להנדס שעות שינה של תינוק ולהגיד שלא ישן עכשיו, שישן אחר כך, נעיר אותו מוקדם, נמשוך אותו עוד שעה, יודע כמה הדבר הזה בדרך כלל נידון לכישלון. זה לא עובד. לתינוקות אין עצמי כוזב. הוא הולך ומתפתח עם הבגרות, עם התודעה, עם הגדילה. למה זה חשוב? כי וויניקוט טוען שבריאות נפשית היא היכולת להחזיק פער נסבל בין העצמי האמיתי לעצמי הכוזב. לפעמים יש פערים. לפעמים אני רעב או עייף או כל רגש אחר, והמציאות, האילוצים, הצרכים, לא מאפשרים לי לממש אותם. אז אני לומד להחזיק איזשהו שיהוי, איזושהי דחיית סיפוקים, וזה מה שמאפשר לי להסתגל. יש אנשים שהשיהוי הזה כל כך גדל אצלם עד שהם הפסיקו להרגיש את העצמי האמיתי שלהם. והם, אם אתה שואל אותם האם הם רעבים, הם מסתכלים בשעון כדי לדעת אם הם אמורים להיות רעבים. הם כבר לא יודעים להרגיש בפנים את הדבר הזה. זה דבר מאוד בעייתי. אבל האדם הבריא, התקין, השלם, זה אדם שיודע להחזיק פער נסבל בין עצמי אמיתי לעצמי כוזב. הטענה של וויניקוט היא שמי שמצפה מהעצמי האמיתי והעצמי הכוזב שלו כל הזמן להיות בהלימה, מה שאני מרגיש זה איך שאני מתנהג, איזה מין סושי כזה של inside out, מה שבפנים זה מה שבחוץ, תוכו כברו במובן הקיצוני של הביטוי, הוא אינפנטיל, הוא תינוק. מצד שני, אם אני מגיע לנתק, לקרע,
לאיזה סכיזמה כזאת בין מה שאני מרגיש לאיך שאני מתנהל כלפי חוץ, אומר וויניקוט, זה הפסיכוזה, זה המחלה, זה הבעיה. אם אני קונה פרחים לאשתי רק כשאני מרגיש את האהבה מתפרצת, אז אני תינוק. כי לפעמים אנחנו מתנהלים באופן חיצוני, גם כשאנחנו לא מרגישים את כל התשוקה. מצד שני, אם אדם, חס ושלום, חי עם בת זוג שהוא לא סובל, וכל שבת הוא קונה פרחים לאדם שהוא לא אוהב, זאת אומרת שיש לו התנהלות חיצונית שלא תואמת שום עולם פנימי, זה בעיה גדולה לא פחות. איך גדלים באופן תקין? וויניקוט טבע את המונח האם הטובה דייה, the good enough mother. כמו כל פסיכואנליטיקאי, גם הוא חשב שהנפש שלנו מתפתחת בעיקר כשאנחנו פעוטות, ילדים קטנים, תינוקות, אבל הטענה של וויניקוט היא שהאופן שבו אמא שלנו, הדמות המטפלת העיקרית, גידלה אותנו כשהיינו פעוטות, תינוקות, השפיע מאוד על האופן שבו מתפתחת הבריאות הנפשית הזאת. תינוק רעב, הוא בוכה, ואמא שלו נותנת לו לאכול. ומה הוא לומד? הוא לומד שכשיש לו רגש, יצר, תשוקה, רצון, הוא צריך לספק אותה. ומה קורה כשאמא שלו לא מאכילה אותו מיד כשהוא בוכה? הוא חווה תסכול, הוא לפעמים חווה זעם, אבל לאט לאט הוא לומד שלא כל היצרים יסופקו מיד. אומר וויניקוט, אם בכל פעם שהתינוק מצפצף, הוא מיד מקבל לאכול. הוא לא לומד להחזיק פער בין העצמי האמיתי שרוצה אוכל, לבין העצמי הכוזב, החיצוני, שלא תמיד יכול לאכול. מצד שני, אם הוא גדל באופן שבו מאכילים אותו כל 3 שעות, רוצה, לא רוצה, רעב, לא רעב, בכלל בלי שום קשר לשאלה של מה הוא מרגיש, לאט לאט הוא פשוט מאבד את העצמי האמיתי שלו. הוא לא יודע להרגיש מה עובר עליו. ולכן תפקידה של האמא, אומר וויניקוט, היא לא להיות האם המושלמת, אלא להיות האם הטובה דייה. מה זה אומר שהיא טובה דייה? שהיא מצד אחד מתסכלת אותו, ומצד שני מספקת אותו. מאכילה אותו כשהוא רעב, אבל לפעמים גם לא מאכילה אותו. לפעמים גם קצת מאחרת או משתהה, ונותנת לו לחוות קונפליקט, להחזיק פער בין מה שאני רוצה לבין מה שיש לי. ובפער הזה מתפתחת, אומר וויניקוט, הבריאות הנפשית. במושגים מודרניים אולי נקרא לזה חוסן. אממה, התסכול הזה לפעמים הרסני. נכון, בגדול טראומה וחוסן עשויים מאותו חומר. האירוע שבנסיבות מסוימות יכול להתפתח לטראומה, בנסיבות אחרות גם מחסן אותי ומחשל אותי. ולכן הוא קורא לה האם הטובה דייה. היא עוזרת לו, היא תומכת לו, היא מספקת אותו, אבל היא גם לפעמים נותנת לו לחוות פער ותסכול. מיד נמשיך בפרק, אבל רגע, מילה על הקהילה שלנו, תורה לבני אדם. אם אתם מחפשים לימוד וחבורה, או אם אתם מחפשים או מחפשות מרחב שבו אפשר להעמיק גם בתורה, אבל גם בתרבות ישראלית מודרנית, גם בתובנות משדה הפסיכולוגיה, וגם בסוגיות אקטואליות שעל סדר היום, תצטרפו אלינו לתורה לבני אדם. יש שם שיעורים קבועים, דיונים סוערים, חומרים נוספים שעולים בקבוצה, מוזמנים ומוזמנות. חזרה לפרק. איך כל זה קשור לפלאפונים? אני רוצה לטעון כדלהלן. כשאנחנו היינו ילדים, לפני 30 שנה ויותר, אני זוכר את הפעם הראשונה שיצאנו למחנה קיץ של הצופים. כיתה ד' אי שם באחד היערות, ולקראת שעת הדמדומים, השמש מתחילה לשקוע, עוד לא אכלנו ארוחת ערב, עוד לא התמקמנו בדיוק לשינה, ואני זוכר את גוש המועקה מטפס במעלה הגרון.
אני זוכר את התחושה שאני רוצה הביתה. וכשהסתכלתי ימינה שמאלה על החברים, על החברות שלי, כולם רצו הביתה. מאוד נורמלי, ילד בן 10 מתגעגע הביתה שהוא במחנה קיץ. אלא מה? שכשאנחנו היינו בכיתה ד' לא הייתה טכנולוגיה שבה אני יכול להתקשר הביתה. והרגע הזה שבו רציתי הביתה וחוויתי תסכול עמוק, ואם הייתי יכול להתקשר לאמא שתבוא לקחת אותי, הייתי מתקשר. אבל לפני 30-40 שנה ויותר אין טכנולוגיה כזאת. יש אולי איזה מכשיר קשר שאפשר להזמין בו אמבולנס במידה ומישהו בסכנת חיים, אבל חוץ מזה תצטרך להתמודד עד מחר. וככה קצת בכינו וקצת התמודדנו ואכלנו וקיבלנו קצת תמיכה זה מזה או מהמדריכים ושרדנו עד הבוקר, ובבוקר השמש זרחה והעולם היה יפה יותר, ולמחרת בערב חזרנו הביתה אחרי יומיים שלא היינו בבית, והמחל קצת גדל. היכולת להחזיק פער, להחזיק קונפליקט, קצת גדלה. כשהייתי בכיתה א', רצתי פעם לכיתה בצלצול, התנגשתי בשפיץ של השולחן, פתחתי את הראש. היה צריך לקחת אותי לבית חולים, לעשות תפרים פה. אלא מה? שאמא הייתה בעבודה, ואבא היה בעבודה, אין פלאפונים, אבא היה באיזה נסיעה, אמא הייתה לימדה בשיעור באוניברסיטה, ומצאתי את עצמי בצרה רפואית כמה שעות, אני יודע, לקח 3, 4, 5, 6 שעות, עד שאחד ההורים שמע על הבעיה והצליח להגיע. ומה קרה לי, ילד בכיתה א', באותן כמה שעות של עד שהגיעה ההצלה ההורית, בכיתי מן הסתם, היה קשה. המכל גדל. המהפכה הסלולרית, במובן הזה זה בכלל לא משנה אם ילד יש לו פלאפון, או סמארטפון, או קסילופון, או אייפון, או האם זה עם אינטרנט, בלי אינטרנט, עם סינון, בלי סינון, עם פיקוח, בלי פיקוח, זה בכלל לא משנה. עצם העובדה שבכל רגע נתון, בכל קושי, בכל בעיה, אני מיד יכול להתקשר, וגם זה בא ביחד עם זה, מיד יענו לי. כמה פעמים ישבתי בפגישה עם בן אדם, ובאמצע הוא אומר לי, וואי, יש לי טלפון מהבית, אני חייב לענות. ואני שואל את עצמי, האמנם חייב לענות? מה היה ב100 השיחות האחרונות מהבית? כמה מהם היה שיחות חירום, וכמה מהם היו שיחות, אפשר שוקולד, מותר ככה. הרבה מאוד מחוסר המיומנות והיכולת להתמודד עם קשיים, קשורה בכך שילדים שגדלים בעולם סלולרי, בעולם פלאפוני, יכולים בכל רגע נתון לקרוא לעזרה. הדבר הזה מציל, אני לא מהאנשים שמתגעגעים לעולמות של פעם. אני לא טיפוס נוסטלגי, ואני גם לא מחפש להחזיר את העולם לתקופת האבן חס ושלום. אני שמח בפלאפון שיש לי, אני חושב שהתועלת גדולה מהעלות. אבל חשוב להבין מה הפסדנו, ואולי גם מה כדאי לנסות לטפח באופן אחר. אני רואה על התלמידים שלי, על הילדים שלי, על בני הדור שגדל אל המציאות הזאת, שהיכולת לשאת קונפליקט ולהתמודד עם קושי לפעמים מצומצמת למדי, והיא קשורה בין השאר באותה טענה של ויניקוט, שאדם צריך ללמוד לחוות תסכולים, ללמוד להתמודד עם עצמו, ללמוד להשתמש בארגז הכלים שלו. יצאנו פעם רעייתי ואני באיזה ערב והשארנו את הקטנים עם אחד האחים הגדולים שלהם. 10 דקות אחרי שיצאנו מהבית, מתקשר אלינו האח השומר ושואל, האם אפשר לתת איזה ממתק לאחים הקטנים שלו? אמרתי לו, אל תתקשר אלינו בשביל שאלה מהסוג הזה. אתה מפקד בשטח, אתה אחראי, אתה כרגע שומר בבית,
סומך עליך שתחליט. עכשיו, גם עליי האחים והאחיות הגדולים שלי שמרו בבית. אבל כשאני אמרתי שאני רוצה שוקולד, לא הייתה אפשרות להתקשר לאמא, פשוט כי לא הייתה טכנולוגיה. והאחים שלי ששמרו עליי היו צריכים לקבל את ההחלטה הסוערת, החשובה. עכשיו, ברור לי שיש ילדים שנפגעו מהמציאות הזאת. ברור לי שיש ילדים שלא יצאו לאף טיול בגלל הטראומה שהם נשאו מאותו לילה במחנה קיץ, שהם קראו לעזרה וההורים לא יכלו להושיע אותם. אבל רבים מאיתנו גדלנו מהקונפליקט הזה, מהפער הזה. והמציאות הסלולרית, העובדה שכל ילד, גם בגיל 6 או 7, יכול פשוט להרים טלפון ויבואו לחלץ אותו. ואין רגע אחד שאני צריך רגע לשאול את עצמי, איך אני מתמודד עם זה? מה קשה לי? מה חסר לי? הדבר הזה הוא מחיר גדול עם אדוות תרבותיות מרחיקות לכת. נקודה שנייה, שאני חושב שעבדה לנו בעולם הסלולרי, קשורה בלבדיות. כתב על זה בין השאר ידידי דוקטור מיכה גודמן, במהפכת הקשב שלו, כתבו עוד כמה חוקרים והוגים על הנושא הזה. היכולת להיות לבד, שהיא יכולת שמי שיש לו פלאפון, ויותר מזה מי שיש לו סמארטפון, כמעט והלכה לאיבוד. היכולת להיות בלי תקשורת, היכולת להיות בשקט, היכולת להיות עם עצמי. אבל העניין הזה, שכפי שאני אומר, כתבו עליו כבר רבים, מתחבר לנקודה הקודמת. כי אם אני אף פעם לא לבד, וגם כשאני בשירותים, אני מחובר לכל העולם, וגם כשאני על משכבי בלילה, אני עוד יכול רגע להתכתב ורגע לדבר ורגע... הארגז הכלים שלי, כאילי, כאדם פרטי, הולך וקטן, הולך ומצטמצם. היכולת להושיע את עצמי לבדי, להשתמש בכוחות שיש לי, הולכת ומצטמצמת. הנקודה השלישית, שגם היא איזשהו כישרון, איזושהי מיומנות חיים, שלבני הדורות הקודמים הייתה, אני חושב, קלה יותר, ועם הפלאפונים הולכת ומצטמקת, קשורה בתופעה המכונה FOMO, Fear of Missing Out. ואני אנסה להסביר את זה דווקא דרך חוויה קטנה, מצומצמת, פשוטה. יש לי בדודה שהתחתנה לפני המון שנים, בלילה שבו שיחקה מכבי תל אביב בגמר גביע אירופה לאלופות. החתונה נקבעה מהרבה זמן מראש, אף אחד לא ידע שזה היום שמכבי תשחק בגמר, ואני זוכר, אותו ילד קטן, לפני למעלה מ-30 שנה, אולי 40 שנה כבר, את הדיונים שמתנהלים סביבי, סביב החתונה של אותה בדודה, האם נלך לחתונה או נראה את המשחק. כי בטכנולוגיה שלפני 30 ו-40 שנה, אדם צריך לבחור. או שאני פה, או שאני פה. או שאני הולך, יוצא מהבית לאיזשהו אירוע, או שאני נשאר בבית וצופה במשחק שמאוד חשוב לי. התנועה המנטלית של האדם שצריך להכריע, היא תנועה שבה אני מתעדף לעצמי ערכים. ואני אומר, לצורך העניין, דוגמה קטנה, שולית, אולי קצת מצחיקה, חתונה או הגמר של גביע אירופה. אין שניהם ביחד. ארווין יהלום כותב בהקדמה לטליין האהבה, שהמילה decide באנגלית מגיעה מאותו שורש של המילה suicide והומסייד, כן, רצח והתאבדות, מוות, לחתוך משהו. כי מהי החלטה? החלטה היא מהלך בלתי חוזר, שבה אני בוחר באפשרות אחת ומקצץ
את כל האפשרויות האחרות. אבל המיומנות הזאת הולכת ונעשית כהה בעולם סלולרי. כי קחו את הזוג המסכן שקבע את יום חתונתו לגמר גביע אירופה היום. אין התלבטות. אפשר ללכת לחתונה ולצפות במשחק בפלאפון. אפשר, כשאנחנו היינו ילדים ורצית לראות תוכנית טלוויזיה מסוימת, היית צריך לוודא שאתה נמצא בבית ביום ובשעה שבה היא משודרת. ואם פספסת, אז לזהו זה היה גם שידור חוזר למחרת בשעה 1:30, אם אני זוכר נכון. אבל מעבר לזה, הפסדת את הפרק, לא תוכל לראות אותו בשום הזדמנות אחרת. היום אין קונפליקטים כאלה. אם השידור של התוכנית מתנגש עם תוכנית אחרת, אני יכול ללכת לתוכנית האחרת ולצפות בתוכנית. אני יכול לצפות בשעה אחרת. העולם הסלולרי, בין שאר האפשרויות הנפלאות, הנהדרות, זה לא פרק שבו אני אומר חבל שהעולם מתפתח. זה לא פרק פונדמנטליסטי. זה פרק שמבקש להבין מה הפסדנו. הפסדנו את אחד מכישורי החיים הבסיסיים ביותר, שבתור ילדים נצרכנו להם כל הזמן. להחליט מה יותר חשוב לך. להחליט אם אתה מחכה לשיחת הטלפון, או יוצא מהבית. אין את שניהם ביחד. אני זוכר את הציפייה, בתור ילד בבית ביום שישי, כשהאחים שלי היו בצבא, צריך להשאיר את הטלפונים פנויים, כי אולי הם יתקשרו. להישאר בבית, כי אני מחכה לשיחת טלפון. אני עכשיו החלטתי שהדבר הזה חשוב, ואני מוכן לשלם עליו ביחידות של דברים אחרים. והפלאפונים יוצרים לנו את ארץ האפשרויות הרבה פחות מוגבלות. אנחנו יכולים גם וגם וגם וגם, אתם יודעים שאומרים על ברווזים, שזאת החיה היחידה בטבע שיודעת גם לעוף, גם לשחות וגם ללכת על הארץ. הבעיה היא ששום דבר מזה היא לא עושה כמו שצריך. וכשעושים דבר שהוא גם וגם וגם וגם, הוא הרבה פעמים יוצא מגומגם. לכן אני חושב קוראים למילה הזאת בשם הזה. האפשרויות שלנו התרחבו מאוד בעקבות העולם הפלאפוני, אבל שילמנו על זה ביחידות של כישורי חיים. אנחנו פחות יודעים להיות לבד. אנחנו פחות יודעים לקבל החלטות, להתנסות בלהכריע, זה או זה. אנחנו חושבים שאפשר גם וגם. ה-fear of missing out, הפומו מנהל אותנו, האשליה שאני יכול להיות גם בצד הזה וגם בצד הזה, לעשות גם את זה וגם את זה, גורם לנו הרבה פעמים לא להצליח באף אחד מהם. והדבר השלישי, רכישת הכלים לאותם כישורים שמאפשרים להחזיק פער, להחזיק קונפליקט, למצוא משאבים פנימיים שבעזרתם אני יוצא אל העולם. לדבר הזה יש השלכות דרמטיות על חיים דתיים למשל. אדם שאין לו כלים להכריע בפומו, מאוד קשה לו לחיות בהוויה דתית, כי הוויה דתית הלכתית כל הזמן דורשת ממך תכריע. אתה שומר שבת או לא, אתה אוכל כשר או לא, אתה צם או לא, חמץ או לא. יש המון החלטות. והרצון להיות גם וגם ולא לקבל החלטה משפיע מאוד על הוויה דתית. חוסר היכולת להחזיק קונפליקט. אנשים שגדלים להיות מה שוויניקוט קרא אינפנטילים, כן? הם לא יודעים להחזיק פער בין עצמי אמיתי לעצמי כוזב. מאוד קשה לקום לתפילה בבוקר, כשאתה מתרגל לעשות רק מה שמספק ונעים וכיף לך. מאוד קשה להחזיק פער בין עשייה יומיומית, שוחקת, שגרתית, אפילו לא רק בעת הדתי, להחזיק מערכת יחסים ממושכת, להחזיק מקום עבודה, לימודים, לשרוד קושי, להגיע לנקודה שבה קשה לי, ולהגיד, אוקיי, יש לי ארגז כלים, אני יודע להתמודד עם זה, כבר התמודדתי. הרבה פעמים אני מוצא את עצמי אומר,
זה לא מדויק לי, זה לא מתאים לי, כנראה שלא כאן אני צריך להיות, והופס אני מתגלגל החוצה. והדבר הזה הוא לעניות דעתי מחיר שאחד המקורות שלו הוא צמצום ארגז הכלים הפרטי שלי, החוסן הרוחני שלי, המיומנויות האישיות של כישורי החיים שלי, שנובעת בין השאר מלגדול עם פלאפון, לא משנה בכלל אם זה פלאפון שמחובר לאינטרנט או לא. יש לעולם הפלאפוני עוד הרבה השפעות על החיים שלנו. אנחנו הפסקנו לנהל סמולטוק עם האנשים שיושבים לידינו בתור בדואר או בקופת חולים, כי כל אחד במכשיר שלו. אנחנו הפסקנו לשאול מה השעה, כי לכולנו יש שעון בכיס, ואנחנו כבר מזמן לא שואלים, סלח לי, איך מגיעים כי יש לנו את גוגל מפס ואת הווייז ואת כל שאר האפליקציות. גם האינטראקציות שלנו עם האנשים שסביבנו הולכות ומצטמקות. אולי זה מחיר שאפשר לשלם, אולי זה מחיר ששווה לשלם. אבל כשמאבדים משהו, שווה לשים לב שאנחנו גם לא מאבדים את הכישרונות והיכולות, את האיכויות שהוא הביא איתו. אין לי שום געגועים לעולם של התקשורת הקדומה. אני לא מתגעגע לתקופת האבן או לימי הביניים. אבל אני כן רוצה שנוודא שההתקדמות הטכנולוגית מצמיחה ומגדילה אותנו כבני אדם, ולא חלילה לוקחת מאיתנו כלים ומיומנויות. שלום שלום.